זה. כן, דווקא, הם ישבו ביחד. ביי! בי, בי, לאן את הולכת? ביי! ביי, ביי! לא, זה שלי, תביא לי בבקשה. כל הכבוד. תביא לי. תודה! איזה ילדה טובה. חזרה לבוקות. בום, לאן היא נפלה? למה? תני לה קצת בצמים. לא צריך, ניתן אותו לליאני. לא תפסיק להביא לפה כבר את הכלבה הזאת, למה יום אחד אני אדרך עליה, אין?